בחפירות קשת ווילסון. מעל הראש שלנו הקשת שעומד, אזור התפילה כפי שאתם שומעים. אם אני משתמש בדיאגרמה שיש לי פה, אז יש את הכותל, יש את עזרת הנשים, יש את עזרת הגברים, ואנחנו נמצאים פה למטה מתחת לעזרת הגברים. החפירות בעצם כבר שנה וחצי עובדות במקום הזה וחושפות מצד אחד את הכותל המערבי שממזרח ואת האומנה של הקשת שממערב, כאשר אומנם הכותל הוא הדבר המרגש ביותר כמובן, אבל האומנה זה הסיפור האמיתי של החפירה, כי בעצם מטרת החפירה מלכתחילה הייתה לנסות ולהגיע להבנות לגבי מתי נבנה קשת ווילסון שאנחנו, כפי שאנחנו רואים אותה היום. עד כה בחפירה חשפנו שכבת מילוי מאוד מאוד דבה, עם הרבדה מסוימת, אבל פחות או יותר מאותה תקופה של המאה הרביעית לספירה, שמילה בערך 6 מטר של השטח של הקשת. תוך כדי הוצאת המילויים האלו, אנחנו בעצם חושפים את הפנים של הקשת, כאשר בקשת ניתן לבחון, להבחין היום בשלושה שלבים שונים. יש את החלק הצפוני, שעל החלק הצפוני אין עוררין, כולנו מסכימים שמדובר באלמנט של ימי הבית השני. יש את החלק הדרומי, שהוא בעצם תוספת, מכפילה את רוחב האומנה בכפול מ-7.5 מטר ל-15 מטר, ובעצם כולל בתוכה את הבנייה של הקשת מעל הראש שלנו. ואת השלב השלישי, שבעצם פורצים עוד 2 פתחים בתוך אומנת הקשת. לפני תחילת החפירה היו 3 דעות במחקר. אחד של דני באט, שטען שהקשת, כפי שאנחנו רואים אותה היום, היא מהתקופה האסלאמית הקדומה. השני, שהשותף שלי לחפירה, אבי סולומון, וגם עמוס קלונר, היו מבין התומכים שטענו שמדובר בקשת של התקופה הרומית המאוחרת. ודעה שלישית, ששלומית וקסל בדולח, אלכסנדר און ואחרים טענו שבעצם הקשת, כפי שאנחנו רואים אותו היום, הוא חלק מאלמנט של ימי הבית השני. תוך כדי חפירה ותוך כדי חשיפת האלמנטים השונים, אנחנו בעצם מגיעים למקום שאם אנחנו צריכים להכריע איזה מהדעות הן נכונות, אז קודם כל לא הגענו להכרעה חד משמעית עדיין. אם היינו מוצאים את הרחוב שעבר פה של ימי הבית השני ניגש אל החלקים השונים של האומנה, אז אולי היינו מגיעים להכרעה מסודרת. אנחנו עוד לא שמה. מה שכן, אותם מילואים שהזכרתי מקודם, של המאה הרביעית או המאה השלישית רביעית לספירה, אנחנו רואים שהם ניגשים לחלקים השונים של האומנה, וגם ממלאים את הפתחים השונים שבעצם קיימים בתוך האומנה. ולכן, לדעתי לפחות, קשה מאוד להסביר היום שהקשת היא אסלאמית קדומה, כי אם יש לנו מילואים רומים מאוחרים שניגשים אל האומנה, אז קשה מאוד להסביר שהמילואים האלו הם הובאו לכאן מבלי שיהיה לנו אפילו טיפ-טיפה של רעש לאורך הדרך. רק לסבר את האוזן מבחינת מספרים, לדעתי אנחנו באזור ה-10,000 חרסים, איזה 200 מטבעות, כולם שייכים לאותו פרק זמן של המאה השלישית רביעית. אם הקשת הייתה אומיית והמילוי הובא בשלב מאוחר יותר, גם אם המילוי הוא במקור ממקום אחר והוא מהמאה השלישית רביעית לספירה, הייתי מצפה למצוא את החרס הבודד מדי פעם, את המטבע הבודד מדי פעם, שבעצם יסמן לי, לא, המילוי ברובו הוא רומי מאוחר, ביזנטי קדום, אבל יש את הרעש הקטן שמנהווה את הסימן שזה איסלאמי קדום. זה לא המצב, ולכן קשה לי מאוד לקבל את הדעה של דני שזה איסלאמי קדום. ואז נשארנו עם 2 הדעות, כאשר אם אני צריך לתת את הדעה שלי, אני כן נוטה לחשוב שמדובר באלמנט של ימי הבית השני, שנבנה בבית השני כפי שאנחנו רואים אותו היום. ויש לזה כמה סיבות. א', כי אם אני מסתכל על הפתחים שבעצם נמצאים בתוך הקשת בשלבים השונים שלה, הפתחים האלו אין להם מעבר לצד השני, הם פונים כלפי פנים הקשת.
ואם הם פונים כלפי פנים הקשת, אם אני צריך למצוא לזה מקבילה, אז אני הולך דרומה לאזור קשת רובינסון, ואני רואה שגם שם יש לי חנויות שבנויות בתוך האומנה של הקשת, אומנם הם נראים שונים מהחנויות שלנו או מהפתחים שלנו, ובעצם פונים לרחוב שעובר מתחת לקשת, קשת רובינסון, לדעתי אותו סיפור הולך כאן. אז שואלים את השאלה, אוקיי, אז איך אנחנו מסבירים את השלבים השונים? אז לדעתי יש לנו בית שני, שהוא שלב קדום יותר בתוך בית שני, נקרא לזה בצורה גסה מהראשונה לפני הספירה, אם כי אני לא רוצה לתת תאריך מדויק, ואת השלב השני של המאה הראשונה לספירה. זה מתחבר מאוד לנתונים שאנחנו יודעים היום על הרחוב המדורג שנחפר בעיר דוד, בכמה מקומות, וגם מתחת לקשת רובינסון, שאנחנו יודעים מהחפירות השונות של רייך וביליג ושל נחשון זנטון ואחרים, שהרחוב הזה לא נבנה לפני שנת 30 לספירה. בשנת 30 לספירה, לדעתנו, פונטיוס פילטוס, אבל רוני רייך יאחר את זה לאגריפס, העיר הזאת עוברת שינוי תכנוני עם מעבר של רחוב מאוד מאוד מונומנטלי, ולדעתי הרחוב הזה היה מתוכנן לעבור כאן. וכדי לאפשר את המעבר הזה, מבטלים את החלק הצר של האומנה, שבעצם מהווה קשתות צרות, כפי שאנחנו מכירים מהמקוואות ממערב לנו, ובעצם בונה משהו הרבה יותר מונומנטלי, מכפיל את רוחב הקשת 15 מטר, ובעצם נותן מקום להעביר פה רחוב ברוחב של 8 מטר, פלוס קצת מקום לחנויות בצד. וגם מגדיל את הגשר שבעצם עובר מעל הראש שלנו, שהוא חלק מאותו מפעל בנייה של הרחבת הרחובות והסדרת הכניסה להר הבית.